וינס קלארק, אנדי בל, יחד אירייזר, אם תרצו מחיקה, והסוואנה לא הייתה יותר כחולה אי פעם יותר מאשר בשיר הזה, ואני מקווה שהיא כחולה לכם בבוקר הזה. בוקר טוב לכם, מוקדם רשת ג' גם הבוקר. ינקלה רוטברג על הביצוע הטכני, רותי קידן עורכת כמו תמיד, לי קוראים יגאל רביד. אנחנו יוצאים לעוד בוקר שסופו מישורנו, עם מוסיקה נהדרת, עם דיסקים נפלאים, עם הרבה מאוד צב רוח. טוב במיוחד הבוקר, אולי בזכות שירים שעושים כיף. אם קמתם וקשה לכם ויש לכם סטריאו, תפתחו אותו חזק אם אתם יכולים, אם האחרים לא צריכים להתעורר לידכם. Being Bored, אלא עם הפט שובויז לשם שינוי בעניין לעניין באותו עניין.